ראשון, בפעם הראשונה שלכם, לפי נתי זה... כדאי. אז נעשה, ואיתה את הגרושום הזה, לעשות כאן נתה אולי על פעמיים, שבאתי לשמונה מיני. זה בעצם. אני לא יודע מה זה עשיתי, יש בעצם. בואי נשאל אותי, אני אשכנע. נכון, זה טוב. אתם יכולים להיות בירושלים? אני גר תחת בתל אביב. תל אביב? כן, אני... טוב, זה שהזמין אותי. אתה רוצה להגיד את ישראל, זה בסדר. זה יכול להיות להשתתף ב... כן.
אין בביתי אף אחד. אף אחד. רק נציין בדיעבד, הם אינם. אך לא משום שאינם איתי, אלא אינם לחלוטין. Thank you.